איפה ירדן? אתה מנהל את זה כאן? אני לא צריך את האור הזה, אתם צריכים פה? אני לא צריך את זה. לא, זה בסדר, תשאירי את זה. אני מדבר על האור. טוב, שלום לכם. אנחנו סיימנו עכשיו טקס מאוד מרגש, בעל משמעות של סיום מלחמת העולם הראשונה, 100 שנים לסיומה. אירוע רב משמעות לאנושות, קודם כל כי נהרגו שם עשרות מיליוני בני אדם. לצערנו, המלחמה הזאת שהייתה אמורה לסיים את כל המלחמות, לא רק שלא השיגה זאת, אלא לופתה כעבור 20 שנה בתחילת אסון גדול יותר ברמה העולמית, שהוא כמובן גבה מאיתנו את האסון הנורא בהיסטוריה לעם כלשהו. אבל סוף מלחמת העולם הראשונה גם היה נקודת מפנה בתולדות הציונות משני טעמים. קודם כל, שבירת מאות השנים של השלטון העות'מאני בארץ ישראל, מה שפתח, בדיוק כפי שצפה אהרון אהרונסון, את הפתח למנדט הבריטי, שבעקבותיו ניתן יהיה להקים את מדינת היהודים. ובמקביל, כמובן, העובדה שמאות אלפי יהודים לחמו בצבאות במלחמה הזאת, הכשיר את עלייתו של כוח לוחם יהודי, קודם כל על ידי גדודים יהודים שהוקמו במהלך המלחמה על ידי הצבא הבריטי ושהיוו את אחד מגרעיני היסוד של צבא ההגנה לישראל. לכן זה אירוע עצום בחשיבותו בתולדות האנושות ועצום בחשיבותו בתולדות הציונות. ואני מאוד גאה שיצא לי לייצג את מדינת ישראל באירוע החשוב הזה. ואני מודה לנשיא מקרון שהזמין אותנו. אני חושב שאין עדות טובה יותר למעמדה של מדינת ישראל בעולם מהדרך שבה התקבלנו באירוע הזה, מהמקום שקיבלנו, תרתי משמע, באמת בשורה הראשונה של המדינות, ואני רואה בזה קודם כל מחמאה גדולה למדינת ישראל ולהישגיה. הדבר הזה כמובן לובה אחר כך בארוחת צהריים, קודם לכן במפגש עם מנהיגים, מפגש עם הרבה מאוד מנהיגים. רבים מהם מעוניינים, לא רבים, כמעט כולם, מעוניינים בהידוק הקשר עם ישראל, ניגשו אליי בבוקר לפני הטקס ועכשיו בארוחת צהריים. רבים רבים שבאו, שיחות מאוד, אמנם קצרות, חלק מהן קצרות, חלק יותר ארוכות, יותר ממושכות, אבל באים ומעוניינים בהידוק הקשרים המדיניים, הכלכליים, הטכנולוגיים, הביטחוניים עם מדינת ישראל. אני שוחחתי עם מנהיגים רבים, כמובן עם הנשיא טראמפ וגם עם הנשיא פוטין. אני חושב שהדברים האלה הם חשובים למדינת ישראל, לאינטרסים הלאומיים שלנו. הדרך שבה התקבלנו משמעותית מאוד. בשולחן ישבתי ליד, כמובן גם ליד מנהיגת גרמניה, אנגלה מרקל, וגם ליד לצד נשיא איטליה, וגם נשיא, מה שנקרא, גוברנור ג'נרל של אוסטרליה, אבל מה שהיה מאוד מעניין זה שורה של מנהיגים אפריקנים שדיברו על החשיבות של שיתוף הפעולה עם ישראל, והדרך שבה הדבר הזה יכול לסייע, כמובן, למדינות שלהם. ואת זה שמעתי מכל הרוחב, ממדינות במזרח אירופה, מדינות במערב אירופה, מדינות באפריקה, באמריקה הלטינית, מנהיגים שהגיעו ודיברו, ואני חושב שאין עוררין על כך שישראל היא כוח עולה בעולם. ואם מישהו היה צריך הוכחה, הייתי אומר, בואו לפריז. שאלות. גילי כהן מכאן. ראש הממשלה, שתי שאלות. אמרת ששוחחת עם הנשיא פוטין. האם במהלך השיחה הביע נשיא רוסיה זעם על התקיפות הישראליות בסוריה שהתרחשו אחרי הצבת מערכת ה-S-300? שאלה נוספת, אגב פרשת הצוללות.
איך קרה שראש לשכתך, מקורבך, עורך דינך, מועמדך לתפקיד ראש המלל, כולם חשודים כעת בשוחד, ואתה, כפי שאתה אומר, לא ידעת. השיחה עם הנשיא פוטין הייתה טובה ועניינית. אני אפילו הייתי מגדיר אותה חשובה מאוד. מעבר לזה, אני לא חושב שיש טעם לפרט. לגבי מה שאתם קוראים מקורבים, אני מציע קודם כל לאפשר להגיע לסוף התהליך. ואני שמתי לב שבהתחלה אמרו, הוא לא ידע ועכשיו הוא צריך לדעת. אפשר לקחת הרבה דוגמאות של צריך לדעת מכל מבקריי השכלתי על צריך לדעת, כי הם יכולים להעיד יפה מאוד. במקרים שלהם גם כן. אבל אתה אומר, לא ידעת? בוודאי. כן. דפנה ליאל, ערוץ 2. אני לא מתכוון להתייחס לשאלות האלה יותר. אני מבין שביום כזה, שאתם שומעים חדשות שהן כנראה חשובות למדינת ישראל, אתם מעוניינים להמשיך במסע התקשורתי הזה שלא נפסק, הרי יראו אותי עולה, יורד בצוללות, והתקווה הייתה שאפשר יהיה לערב אותי באיזושהי צורה. אז לא רק שלא ירבו אותי בשום דבר, והרי נגדי מתיחים את האשמות ההזויות ביותר. לא נמנעים, לא מעססים אפילו לעשות את זה. וכאן אפילו את הטענה האבסורדית לא העלו, משום שזה פשוט לא, כנראה לא הולך. ולכן אני לא מתכוון להיכנס לנתיב השני שמנסים כל הזמן להדביק. אני הבנתי, זה לא הלך, לא הלך, תתרגלו. העניין של הצוללות צלה למצולות. אני חושב שתתני לציבור להחליט. מישהו שאל אותי כאן בעלייה למטוס, מי שאל אותי? תזכירו לי. אולי, מי שאל אותי? אמר, רגע, האם אתה ראוי להנהגה? איליל, את שאלת אותי. האם אתה ראוי להנהגה? איליל, מי שקובע אם אני ראוי להנהגה, זה לא השאלה שלך ולא אף אחד מכם. מי שקובע זה הציבור בישראל. הוא קובע אם אני מנהיג את מדינת ישראל בצורה אחראית ובצורה ששומרת על האינטרסים החיוניים שלה ובצורה שגם מעלה את מעמדה של ישראל בין האומות. ואני חושב שהתשובה לזה תינתן, ניתנת ותינתן על ידי אזרחי ישראל. ברק רביד, ערוץ 10. ראש הממשלה, בימים האחרונים הציבור הישראלי, אני חושב, רואה בצורה די מדאיגה שבמהלך רכש של מערכת הנשק האסטרטגית והיקרה ביותר של מדינת ישראל, שאמורה להגן על חייהם של כל ישראלי וישראלית במדינה, יש חשד לשחיתות חמורה. בשחיתות זו מעורבים עורך דינך ובן דודך, מי שרצית למנות כראש המטה לביטחון לאומי, מי שהיה ראש הלשכה שלך, והשליח המיוחד שלך, המדיני המיוחד שלך, גם הוא היה מעורב הפרשה, אך אין נגדו המלצות לכתב אישום בחוסר ראיות. מה אתה חושב שהציבור הישראלי צריך לחשוב, כאשר אלה הדברים שלכאורה קורים, בעת רכש של מערכת הנשק האסטרטגית ביותר למדינת ישראל? ושאלה שנייה אם אפשר, עמיתנו אביעד גליקמן פרסם לפני כמה ימים בחדשות 10 כי מיד לאחר התפוצצות הפרשה אתה התקשרת למר דוד שמרון ושאלת אותו האם הוא מעורב בנושא והאם הוא אי פעם מכיר בינך לבין מיקי גנור. האם אתה יכול להגיד לנו עוד דברים על אותה שיחת טלפון? מה שאני יכול להגיד לכם, שאתם עושים מאמץ גדול, ראוי להערכה מבחינת האורחים שלכם, מי שמדרבן אתכם, לנסות לקשור אותי לנושא הזה שאין לי שום קשר אליו. לא ניסו לקשור אותך. אתה לא חושב שאזרחי ישראל מגיע להם דין וחשבון על הנושא הזה ממי שעומד בראש המערכת ושהאחריות העליונה היא עליו? אתה לא רוצה שאני אעשה... אני בעיקר רוצה שתענה על השאלה. אתה לא רוצה שנעשה את CNN עוד... לא, אני רוצה ש... אני חושב שהשאלה הזאת היא שאלה ראויה. אתה מתחמק מלענות עליה. אני חושב שאזרחי ישראל ראוי שידעו מה חושב ראש הממשלה על פרשת שחיתות חמורה לכאורה במערכת הנשק האסטרטגית ביותר שאמורה להגן עליי, עליך ועל כל מי שיושב כאן. כן, אני מבין שכל אחד יכול להבין מה הוא חושב, מה חושב ברק רביד, אבל מה לעשות? לא, אני שואל מה אתה חושב. אני אגיד לך בדיוק מה אני חושב. אני חושב שפעלתי ללא רבב, וזה מה שיצא מכאן, מכל הדבר הזה,
כל אחד מבין את זה, אבל אתם תמשיכו במאמצים שלכם, ואני אמשיך בדברים שאני חושב שצריך לעשות. אבל מה אתה חושב על איך שפעל עורך דינך? מה אתה חושב על איך שפעל מועמדך ליועץ לביטחון לאומי? מה אתה חושב על איך שפעל מנהל לשכתך? מה אתה חושב על איך שפעל השליח המדיני המיוחד שלך? סיימת? סיימת? לא נפל רבב בשום דבר שעשיתי, כל אחד... אבל לא שואל מה אתה עשית, שואל על ארבעת החשודים. לגבי האחרים, אתה תמשיך לשאול, לגבי האחרים אמרתי, חכה לסוף התהליך. חכה לסוף התהליך. יש לכם משפט שדה ומשפט תקשורת ומשפט המלצות. איך אמר השופט אדמונד לוי, זיכרונו לברכה? המלצות, לא יודע מאין צצו ולא יודע מה מעמדם בחוק. כך הוא אמר. או ציטוט קרוב למה שהוא אמר. תמתינו בסבלנות. ואל תעשו כאן משפטי שדה לאף אחד. עליי זה כבר לא הצליח, אבל חכו לסבלנות. ולירנת על ערוץ 20. שני נושאים אחרים, אדוני. נושא אחד, אנחנו נוחתים הישר לסיבוב שני בבחירות לירושלים, לראשות העיר. אתה כתושב ירושלים וכיושב ראש הליכוד, במי תתמוך? במשה ליאון או בברקוביץ'? הגיע הזמן גם לשמוע את דעתך בנושא הזה. שאלה שנייה, בנוגע למזוודות המזומנים שהעבירה קטר לרצועת עזה, נתפס לא טוב גם במחנה שלך הימני יותר, אולי כניעה לחמאס על הפרות סדר לאורך הגבול וטרור העפיפונים, איך אתה רואה מעבר של 15 מיליון דולר לידי חמאס, והם יש פיקוח על הכספים האלה? לגבי ירושלים, תמתינו. עוד יומיים. אני מבטיח לך שאני אצביע. רגע, אני יכול לדעת מה את הצבעת? אוקיי, זה נכון. אז תמתינו בסבלנות. אחד, לגבי... לא שאני רוצה שתתעלו בתקוות כאן שיהיה משהו, אבל כדאי תמיד למתי. לגבי השאלה ששאלת, תראו, אני פועל בכל דרך לנסות להחזיר את השקט לתושבי עזה, או יותר נכון לתושבי עוטף עזה, וגם למנוע קריסה הומניטרית בעזה. בעצם זה היעד שקבע הקבינט, בהמלצתי. בואו נחזיר את זה קודם כל לתנאי 29 במרץ. זה בדיוק מה שהיה. היה חשמל, כמות כזו או אחרת, והיו מזכורות. זה נפסק בהדרגה, והביא לחנק שהביא להתפרצות הזאת. ולכן אני מעוניין להביא לתוצאה הזאת. הדלק שהוסף הוסיף שעות חשמל. כשיש לך קריסה בחשמל או באנרגיה, הדבר משפיע על כל מערכות החיים שם. לרבות גם מערכות הבריאות, והדבר הזה מסכן גם את תושבי עזה וגם את תושבי מדינת ישראל. יש פיקוח על הכסף? אמור להיות פיקוח מסוים, אני מקווה שגם המנגנון הזה ישתפר, אבל הדבר העיקרי שאנחנו עושים זה לאפשר בעצם חידוש התנאים שהיו קיימים קודם לכן. ואני עושה כל מה שאני יכול להימנע ממלחמה מיותרת. אתם עכשיו ראיתם מלחמה מיותרת. מלחמה שגבתה הרבה יותר קורבנות כמובן, אבל כל מלחמה גובה קורבנות. ואני לא חושש ממלחמה אם היא נחוצה, אבל אני רוצה למנוע אותה כשהיא לא נחוצה. ומה שאני מעריך שיסתיים לאחר מלחמה נוספת זה להחזיר אותנו בחזרה לתנאים של 29 במרץ. אני רציתי שני שלבים. כרגע אנחנו מדברים על השלב הראשון. קודם כל רגיעה, ואחר כך לראות את האפשרות של מה שקרוי הסדרה. אנחנו עוד לא שם. ואני לא יכול להבטיח לכם שנגיע לשם, יש הרבה חומרים נפיצים פה. ההחלטה הזאת לעשות את הצעד הזה התקבלה לא בלי מחירים ולא בלי ביקורת. אבל אני חושב שזו החלטה נכונה. אני חושב שהדבר הזה הוא דבר שמנהיגים צריכים לעשות. אתה צריך למצוא את הדרך כמיטב יכולתך להחזיר ביטחון, למנוע קריסה הומניטרית ולמנוע מלחמות מיותרות. זה מה שאני עושה. האם זה יצליח? מוקדם לומר. איליל שחר, גלי צהל. רק בשביל הרקורד, אני לא אמרתי שלא שאלתי אם אתה ראוי להעניק, רק ציטטתי גורמים באופוזיציה שטענו שאם קורה משהו מתחת להפכה ואתה לא יודע, אז האם אתה ראוי להעניק, אבל באמת דעתי לא חשובה ולא מעניינת, אבל ברשותך שאלה אחרת. אז הם שואלים את זה גם על עצמם? תשאל אותם. רציתי לשאול על הצוללות... כן, אני יכול לתת לך כמה דוגמאות, אבל אני אחסוך ממך את זה. אבל טוב שציטט גורמי האופוזיציה, אז אני עונה לגורמי האופוזיציה, אני לא עונה... מצוין. בסדר גמור. יש שאלה אחרת ברשותך. עניין הצוללות למצרים.
קודם כל, מי אותו גורם בכיר שחתום על המכתב לאנגלה מרקל, אם תוכל לשתף איתנו, אותנו בזה, האם זה היה על דעתך, ואיך זה מסתדר עם האמירה שלך לפני חצי שנה, שבכלל הגרמנים לא שאלו אותנו ולא ביקשו מאיתנו אישור. אם יש מכתב כזה בידיה של אנגלה מרקל, מישהו כנראה נתן לה את האישור הזה, והיא כן המתינה וציפתה וחיכתה לאישור ישראלי. גרמניה מדינה סוברנית, תמיד הייתה כזאת, נשארה כזאת. אבל מעבר לזה נושא ביטחוני, אני יכול להגיד, זה נושא ביטחוני רגיש, ואני לא מדבר עליו בתקשורת. אבל איך דבר כזה נעשה מאחורי גבו של הרמטכ"ל, של שר הביטחון? איך אומרים, נושא ביטחוני רגיש, ואני לא מדבר עליו בתקשורת. אבל תחפשו, תמשיכו, תחפשו. זה נושא שאני חושבת שהציבור צריך לדעת את התשובה. הביטי, זה ירד למצולות, ויש דברים שכנראה לא כדאי להוציא לתקשורת, אבל הם לא בבחינת שייכים לתחום שאת מחפשת, תחום של פלילים או הסדרים. יש דברים שהם רגישים, קשורים לביטחון ישראל, אני לא מתכוון להאריך בהם פה. פה. נעל לנדאו, הארץ. אתה נמנע מלדבר על הפרשה שקשורה למקורביך ספציפית, אבל ודאי יש איזה שהם לקחים עקרוניים שאתה כראש ממשלה סבור שצריך לקבל בעקבות הפרשה הזאת, זאת אומרת איזה שהם צעדים בנוגע לרכש ביטחוני בכלל. אני חושב שצריך לחכות לסוף התהליך, ואני לא חושב שכדאי להסיק מסקנות לפני שהתהליך הזה מתמצא. אבל אם התחלת באיזושהי מחשבה על המסקנות בעקבות הפרשה? אני חושב שכדאי להמתין לסוף התהליך. אני חושב שבסך הכל תהליכי הרכש, כפי שאני מכיר אותם, וכנראה גם מי שבדק את זה מכיר אותם, הם מלווים בהרבה מאוד דיונים בפרוטוקולים מכאן, לא מכאן, מישראל עד כפריסין ובחזרה, כן? כאורך הפרוטוקולים והדיונים שנעשים. ואני חושב שהם מספיקים, שהם טובים? אני חושב שכדאי לדעת בסוף, אחרי שבודקים הכל, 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 מה באמת היה ומה לא היה שם, דברים התבררו. אבל אני יכול להגיד לך שהדיונים שאני שותף להם, ואני יכול להגיד גם על חבריי בקבינט, הם דיונים רציניים, הם דיונים שלוקחים בחשבון את השאלות הקרדינליות קודם כל. מה אנחנו צריכים? איזה מערכות נשק אנחנו צריכים מול האיומים שמדינת ישראל ניצבת בפניהם? ויש לכך תשובות מורכבות, כי צריך להחליט גם בחלוקת המשאבים, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להיות יכולים, איך אומרים, מצוידים עם אמצעים שיתנו לבסס את העיקרון שאני דוגל בו ומקדם כל הזמן, שישראל תהיה מסוגלת להגן על עצמה בכוחות עצמה מול כל איום. עכשיו, אם אתם שומעים את מה שאמרתי עכשיו, יש פה אמירה לא פשוטה, אפילו גורפת. ואני חושב שבעולם המורכב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, שבו אנחנו מאוימים על ידי אסלאם רדיקלי, שכבש לו כבר מדינה שרוצה להקים אימפריה ומאיימת על קיומנו, וגם כוחות אחרים שהם של לא יציבות, העובדה של ישראל יש עוצמה ביטחונית והיכולת להקרין אותה, עוצמה רבה במרחב גדול, הדבר הזה הוא חיוני לקיום שלנו. הלקח שאני לוקח מיום כזה, ושעמים שלמים עוררו, ואפילו אזרחיהם נטבחו, אבל הם לא נעלמו, כמעט ולא נעלמו. העם שלנו עבר תהליך של השמדה, וכשהקמנו את מדינת ישראל, ידענו שאם אנחנו לא ניצור את העוצמה הזאת, לא נבצר אותה, לא נבנה אותה, העתיד שלנו לא מובטח. ולכן כל מה שמדריך אותי, בפעולות השונות שלי, בשדה הביטחוני והצבאי, בשדה הכלכלי והטכנולוגי, ובשדה המדיני והדיפלומטי, זה איך לבצר את העוצמה שלנו. מערכות הנשק אמורות לבצר את העוצמה הזאת, ואת ההבנה של כל גורם בעולם, שישראל תגן על עצמה, בכוחות עצמה, מול כל איום. זה מה שאני יכול להגיד לך. מעבר לזה, אני לא רוצה לפרט. אתם יודעים שאני עמל על הדברים הללו, כולל על תוכנית הצטיידות נוספת, שאני קורא לה תוכנית 2030, מה אנחנו צריכים לעשות בעשור הקרוב מול דברים חדשים שישנם, מול גורמים חדשים שישנם. אני מסתכל על זה, ואני חושב שאני עושה את המירב ואת המיטב כדי להבטיח את ביטחון ישראל.
בעניין הזה, ראש הממשלה, אמרת קודם כל שאתה נמנע ממלחמות מיותרות. האם צוק איתן היה מלחמה מיותרת? מה צריכים לחשוב משפחות של, מה צריכים לחשוב משפחות של חיילים שנהרגו במבצע כזה? מה ההבדל בין מה שהיה אז למה שהיה היום? וגם הייתי רוצה לדעת מה התוכנית ארוכת הטווח שלך לעזה? זאת אומרת, הסדרה זה צעד אחד. אמרת שזה תהליך ארוך. מה החזון לעזה בסופו של דבר? צוק איתן, לא רק שלא הייתה מלחמה מיותרת, צוק איתן, הייתי אומר, זה היה מבצע, מלחמה אם תרצה לקרוא לכך, שבעצם עצרה תוכנית של תקיפה של חמאס נגדנו, אנחנו פשוט הקדמנו אותם. התוכנית הזאת התבססה על המנהור והתבססה על תוכניות אחרות שלהם, באוויר, אני יכול להגיד, באוויר, בים, ביבשה ומתחת לאדמה. ואנחנו פשוט הקדמנו אותם ולמעשה ביטלנו את התוכנית הזאת באיבה. ואני חושב שבמידה רבה החמאס הורתע. אבל כרגע מה שמייצב ומערער את היציבות זה לא שינוי במאזן ההרתעה, אלא פשוט נפיצות פנימית בתוך רצועת עזה. שבכוחנו למנוע אותה, אולי, אני מנסה בכל אופן לעשות את זה. תראו, אני רואה, אני אגיד את זה ואני לא אומר את זה סתם לכם, וזה האמת. אני רואה בחורים צעירים הולכים ליחידות שלהם, דוחים איזה תדל או צ'ימידן, נפרדים מההורים, הולכים לשם, יודעים בפני מה הם הולכים, וחלק לא חוזרים. אני רואה מה קורה למשפחות. קודם כל, אני רואה מה קורה לחיים הצעירים הללו. זה מחיר כבד מאוד, שלא לדבר על אפשרות של קורבנות אזרחיים ואחרים. אני רואה את זה, אני חי את זה. וזה לא מונע ממני ללכות פעולות. אפשר להגיד את זה, אנחנו עושים את הפעולות כשצריך, ואנחנו עושים לא מעט פעולות במרחבים גדולים מאוד. אבל אני תמיד חושב, על הצד הזה. ואני חושב שכל ראש ממשלה בישראל צריך לחשוב על הדבר הזה, כי זה המצרך היקר ביותר שאתה מחזיק בידיך. אתה אחראי לביטחון, ואם יש צורך לשלוח אנשים לסכן את חייהם, אז אתה עושה את זה. אבל אם יש דרך להימנע מזה ולהשיג את אותה תוצאה, זה האחריות. האם אתה תקבל ביקורת ויאשים אותך פה ושם? בוודאי שיעשו, אבל בשביל זה אנשים נבחרים להנהיג, ואני אומר את זה בצורה הכי פשוטה. זה בסוף אתה אוגר איזשהו מלאי של קרדיט. אתה צריך להשתמש בו ביום סגריר. ואני עושה את זה, מתוך ידיעה שזו השליחות שלי. השליחות שלי היא להגן על ביטחון ישראל, לבצר את מדינת ישראל, להבטיח את עתידה, גם על ידי פריחה כלכלית, גם על ידי פריחה מדינית, אבל בראש ובראשונה על ידי ביצור הכוח הצבאי והפעלתו בצורה מושכלת. זה מה שאני עושה. ואני חושב, לא, צוק איתן לא הייתה מלחמה מיותרת, הייתה נחוצה, אבל אני לא סס, לא חושש ממלחמות, אבל לא סס עליהן. עוד היה מקור ראשון? אני רק חייבת להעיר בנוגע למה שנאמר פה עכשיו, שלפעמים יש כבר תחושה, זאת אומרת, אף אחד כמובן לא רוצה לראות חיילים נפגעים בשום דרך, אבל הילדים בכרם שלום שלא ישנים בלילה, הם אמורים להיות לפני הצבא, הצבא אמור להגן עליהם. לא אמרתי אנחנו אחר. לא אמורים לדאוג אל הנפגעים בצבא לפני הילדים של כרם שלום. ברור שלא, הצבא הוא קודם כל נועד להגן על האזרחים, זה ברור. אצלי גם זה לא מתערבב. אבל השאלה שאני מעלה כאן, אם אני יכול להשיג את אותה תוצאה, בלי לסכן לא את הילדים, להחזיר להם את השלווה, הרי זה היעד. ומצד שני, לא להיכנס למהלכים צבאיים שאפשר לחסוך אותם, אז אני מעדיף את זה. זה מה שאני עושה, אני לא מוותר על הילדים בכרם שלום. אדרבה, אני חושב שעכשיו דווקא הם נמצאים כרגע בתקופת רגיעה, אבל אני לא יכול לתקוע לך כרגע שזה יימשך, אני רק אעשה מה שצריך כדי שזה יימשך, ואם זה לא יימשך, אז אנחנו נפעיל את הכוח, ונפעיל כוח מרבי. ותאמיני לי שהיינו קרובים מאוד, מאוד, כפסע, לפני הפעלת כוח מרבי. אני חושב שהחמאס הבינו את זה, והייתה כאן התפכחות, שילוב של שני הדברים, של מצד אחד ההכנות, ההיערכות הצבאית, ומצד שני גם הצעדים האזרחיים שיכולים להביא לאותה רגיעה שדיברנו עליה.
טוב, האמת שאני רוצה גם לשאול נושא אחר לגמרי. לפני כ-3 שבועות הקבינט החליט על פינוי חאן אל-אחמר, המתחם הפלסטיני הבלתי חוקי, בתוך זמן קצר. יש כאן איזה עניין עקרוני של השתלטות פלסטינית מוכוונת על שטחי C. אז רצינו לדעת, מאז החלטת הקבינט יש איזשהו שינוי, להשאיר, לפנות, לאן? ואני כן אמשיך בנושא עזה, ואני אשאל, בעבר התבטאת הרבה נגד כל קשר עם חמאס, כל העברת כסף, והכספים שעוברו עכשיו בפירוש גם עוברים לגורמי טרור, לא רק לפתור סו קולד איזה מצב הומניטרי. איפה נכנס פה הנושא של השבועים והנעדרים, אם אנחנו נותנים להם כזאת הטבה? והאם באמת זה לא סותר איזושהי מדיניות מאוד מוצקה שלא לא נדברים עם חמאס, לא נדברים עם טרור? על חאן אל-אחמר. על חאן אל-אחמר. אנחנו אמרנו שאת צודקת, דרך אגב, שיש שם, ואנחנו מסכימים לגמרי, שיש שם השתלטות לא חוקית, צריך לפנות אותם, גם לפנה אותם. אני החלטתי לתת עוד אפשרות למיצוי הסדר, אני מקווה שנצליח, אם לא, הם יפונו, אמרתי את זה וזה יהיה. לגבי... יש איזשהו תאריך יד? את רוצה שאני אכריז עליו מראש? אולי, אולי כדאי להשאיר כמה דברים... סליחה? לפעמים כן, את צודקת, ולפעמים גם לא, לפעמים כדאי שיהיה כאן תנאי ערפל. לגבי, אבל הנכונות שלנו והנחישות שלנו לעשות את זה קיימת, והיא גם תמומש. השאלה השנייה שלך נוגעת לגבי, תזכיר לי בבקשה. שבועים ונעדרים. השון, אוקיי. אז הגדרתי שיש כאן שני, קודם כל אנחנו לא מוותרים על השון. זה דבר ראשון, צריך להבין. אבל חילקנו את ההחלטות של הקבינט לשתי דרגות. דרגה אחת רגיעה, דרגה שנייה, הסדרה. מה זה אומר הסדרה? ותכף נדבר על החזון. מישהו שאל אותי על החזון לעזה. טוב, לגבי, אז בואו נטפל קודם כל בשון. השון שייך, השון שייך לא לרגיעה, השון שייך, ולא היה מלכתחילה שייך לרגיעה. וכך זה הוגדר גם בקבינט. השון שייך לשאלת ההסדרה. והשאלת ההסדרה עוד עומדת לפנינו. אינני יודע אם בכלל נגיע לשם. בואו נראה שיש לנו רגיעה ש... נשענת, שהיא מספיק יציבה ו... בת קיימה, זו שאלה ראשונה. עכשיו השאלה לגבי חזון לעזה. מה זאת אומרת חזון לעזה? אני לא יכול לעשות הסדר מדיני עם גוף שהאידיאולוגיה שלו היא להשמיד אותנו, זה ברור כשמש. הדבר היחידי שאתה יכול לעשות, יש שם שורה של צעדים שאפשר לעשות, החל מכיבוש והחלפה או כיבוש ושהייה, זאת תמיד אלטרנטיבה שקיימת, או מכות קשות מאוד, שבוודאי החמאס מבין שהוא יספוג. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה להגיע באמת למצב של, הייתי קורא לזה, הפסקת אש ממושכת, שהיא פועל יוצא של כוח ההרתעה שלך, וגם המניעה שאנחנו מונים הרבה, אנחנו מונים הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד דברים. אתם יודעים, אתם אולי שוכחים, שפעם היו כאן ערוצי אספקה אדירים להברחה כבירים לרצועת עזה. למשל, עמק הנילוס, זה פשוט היה, זה עבר מסודן, מאיראן דרך סודן, במעלה עמק הנילוס, בואכה סיני, וזה היה נכנס פנימה. במידה רבה את זה עצרנו. אני לא אפרט לכם איך, אבל עצרנו את זה בפעולות מאוד נחושות שהוריתי עליהן, ושצהל ביצע, וחלק הוא גם יזם, דברים מאוד חשובים, ולא רק צהל. גם השבק ומוסד, כולם פועלים בעניין הזה. אז קודם כל, לצמצם את היכולת הצבאית של החמאס, וגם לשים בפניו עובדה את העוצמה של צהל, הוא מבין את המשמעויות בסדר היורד של האפשרויות שתיארתי כרגע. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה כמובן לאפשר איזשהו יציאה מהמחנק הזה, בסיר הלחץ הזה, שקיים לא בגללנו. אנחנו לא מונעים, ואני אף פעם לא מנעתי כניסה של סחורות, של... מסעיות, מזון, תרופות, בגדים. לא, הוא מנע פה ושם, אבל בצדק, זה היה בהסכמה. אבל אנחנו, זה לא המדיניות שלנו, משום שאנחנו מנסים לבדל בין האוכלוסייה לשלטון הזה ששולט בו. זה אומנם קשה, זה לא תמיד אפשרי, אבל כמיטב יכולתנו, אנחנו רוצים למנוע קריסה הומניטרית בעזה, ואנחנו עושים את זה. אבל האם ניתן להגיע להסדר... שהמציאות הזאת תחזיק מעמד ליותר זמן, גם מניעת קריסה הומניטרית, וכמובן שקט שמגובה בעוצמה הביטחונית שלנו. אני מקווה שכן, אני לא בטוח, אבל פתרון לעזה במובן של פתרון מדיני לעזה, שאני תמיד שומע, אין פתרון מדיני, אין לך פתרון מדיני לעזה, אין לי פתרון עם דאש,
כן? אין לי פתרון למישהו שמנסה, או לאיראן, שכל עוד היא מכריזה שהיא רוצה להשמיד אותנו. אין לך פתרון כאלה. ישבתי עכשיו, זה סיפור. ישבתי עכשיו בארוחת צהריים, ואחד המנהיגים אמר לי, אתה יודע, הפתרון, בסוף הפתרון לבעיות של האנושות, זה מערכת, הייתי אומר, מערכת ערכית משותפת שמכירה בכבוד האדם וכו'. ואמרתי לו, אני מסכים. לא, אני אמרתי, אני מסכים לגמרי. וזה נכון. במידה שמערכת הערכים הזאת של כיבוד האדם כאדם, כיבוד החלטות דמוקרטיות וכו', אדרבה, מצוין. אבל מה קורה כשיש מולך, ולכן אתה מדבר עם אויבים שמחליטים כבר לא להיות אויבים ורוצים לפתור את הסכסוך, אתה עושה את זה, אנחנו עשינו את זה. עשינו את זה עם מצרים, עשינו את זה עם ירדן, אנחנו עושים את זה גם עם, לא מפתיע אתכם שאני אומר לכם, שאנחנו עושים את זה גם עם מדינות ערביות אחרות, אבל אמרתי לו, מה קורה כשאתה עומד מול אויב שכופר בכל הדברים הללו? וסיפרתי שיש לי הערצה גדולה מאוד למהטמה גנדי. במיוחד אחרי הביקור שלי בהודו, זה היה מרגש בצורה בלתי רגילה לבוא לשם. בלתי רגילה, אני חושב שהוא היה מנהיג מוסרי ראשון במעלה. ובאמת התווה את הדרך הזאת של פתרון סכסוכים בדרך לא אלימה. אבל הוא טעה כשהוא הציע את הדרך הזאת מול משטר כמו המשטר הנאצי, והוא הציע את זה. יש משטרים, יש ארגונים, שאתה לא יכול להגיע איתם לפשרה מדינית, משום שהם רוצים בהשמדתך. אבל כן להעביר להם מיליונים במזומן. ולכן אתה חייב לפעול מולם, להפעיל את הכוח ההרתעה, ואם צריך את ההכרעה מולם. בעזה זה המצב, כל עוד החמאס שולט, והאידיאולוגיה הזאת שולטת, הפתרון הטוב ביותר שאתה יכול לעשות, זה אותה רגיעה ולעבור להסדרה, וזה מה שאני מנסה לעשות. ומי שמדבר על דבר אחר, או שהוא מדבר מהמיית ליבו על דברים שהוא לא מבין, או שהוא יודע מראש שהוא לא מבין, אבל סתם אומר. על מה? לא, על חזון מדיני לעזה? גילי. אני לא שמעתי את שר הביטחון אומר דברים כאלה. טוב, גדעון קוץ, מעריב. תודה ברשותך וברשות עמיתי, אני אעביר את השאלות למקום שבו אנחנו נמצאים, לצרפת, וגם לקראת פגישתך מחר עם הנשיא מקרון. ראשית, בשעה שאתה עורך כאן את מסיבת העיתונאים, הנשיא מקרון בחברת הקנצלרית מרקל, מזכיר האום, גם פוטין היה שם, פתח את הפורום השלום שהוא כל כך עמל על הקמתו, מדוע אינך שם? אני בפורום השלום, רק שאני עובד על השלום בדרכים שלי. מדוע אינך ב... רק אני הולך מכאן לבית הכנסת, הם מוזמנים, נדמה לי ש... אתם לא מוזמנים. אתם מוזמנים. יש לי יחסים מורכבים עם התקשורת, אבל לא עד כדי כך, בואו. לקראת... אנחנו לא... אני לא יודע למה אתם לא מוזמנים, אז תהיו מוזמנים. הנה, קיבלתם בזמנה, תבואו. האם קיבלת איזה שהם איתותים מצרפת, ואולי בשיחה עם טראמפ היום, לגבי מה קורה עם היוזמה האמריקנית לשלום, והאם הצרפתים כבר רומזים מה תהיה היוזמה שלהם אם זאת האמריקנית לא תצליח? מר קוץ, גדעון יקירי, תרם הספיקותי, תאמין לי. שאלה נוספת בהמשך, האם... אפשר לומר, האם נכון, ויש הרבה שאומרים זאת, שחלה איזושהי הידרדרות ביחסים עם צרפת, הנשיא מקרון דוחה שוב ושוב את ביקורו בארץ. אני לא שמתי לב, אני חייב להגיד לך, בדרך החמה שבה הוא קיבל אותי, גם בתחילת היום, ואחר כך בארוחת צהריים וכו', אני לא שם לב לזה כלל וכלל, אבל זה לא אומר שמסתכלים באותה עין על כל דבר, יכולים לראות דברים מסוימים. בסך הכל, אני חושב שהנושא המרכזי שעלה על הפרק זה השאלה של, מבחינתנו, זה כמובן שאלת הסכם עם איראן, ואני כבר בביקור הקודם שלי כאן בפריז אמרתי שאני חושב שזה ויכוח עקר ומיותר, כי בסך הכל העוצמה של הכלכלה האמריקאית בסוף מכריעה את ההתנהגות של חברות ושל בנקים, וזה מה שקורה כרגע. אני לא אכלתי, אבל תראה, תהיה לי הזדמנות לדבר איתו על שורה של נושאים, ואני לא מסתיר את הנחת שלי מהעובדה שהאיחוד האירופי מבריסל
תוקף אותנו בכל מיני צורות, מבקר את ישראל, הדמוקרטיה היחידה בלב המזרח התיכון, שבעצם מהווה בלם אמיתי, זה לא תיאורטי, אפילו לא רק ברמה הערכית, מבחינה מעשית, מבצעית, מודיעינית, מכל הבחינות, הבלם נגד ההתפשטות של האסלאם הרדיקלי, בין אם מדובר השיעי או הסוני, כלפי אירופה, זה מה שמעט לעת מחזירים לנו, לא מעט לעת, באופן עקבי, זה התקפות פוליטיות משוללות יסוד, שבאות מהאיחוד האירופי, ואני מצפה ממדינות אירופה, מערב אירופה או מזרח אירופה, להתייצב נגד זה, קודם כל כי זה לא נכון ולא הוגן, ושני זה גם נגד האינטרס הבסיסי. אנחנו, ישראל היא המגן של אירופה במזרח התיכון, אני אומר את זה חד וחלק. ואלמלא היינו שם, אני אומר לכם שהאסלאם הרדיקלי היה מתפשט ומחזיר, איך אומרים, דוחף לכאן הרבה מאוד בני אדם נוספים. והעובדה שישראל שם, ישראל לא הייתה שם, זה מה שהיה קורה. העובדה שישראל שם זה לא רק בזה שאנחנו ממלאים חלל פיזי, אנחנו עושים הרבה יותר מזה, הרבה הרבה יותר מזה. ומי שאנחנו עושים את זה קודם כל להגנתנו, אני לא רוצה להגיד לכם, להטות אתכם, אבל כשאנחנו מגינים על עצמנו, אנחנו גם מגינים על אירופה. ואני מצפה לשינוי ביחס של אירופה כלפינו. ואני אומר, יש יחסים מצוינים ברמה בין מדינתית, בעצם עם כל מדינות אירופה. אבל עושה רושם שאתה בחרת במזרח אירופה כגון המערב. לא, לא, גם מערב אירופה. יש לי ביקורת, תאמין לי, גם מערב אירופה. אבל יש לי בהחלט ביקורת על מה שאני רואה כהתייחסות חד צדדית, מוטט, עוינת, מצד האיחוד האירופי כלפי ישראל, וגם מצד כל מיני עמותות שממומנות על ידי ממשלות. אני מממן עמותות ממשלתיות נגד המדינות השונות. מדינת ישראל עושה את זה? וכאילו אחר יד עושים את זה כל הזמן. כל מיני עמותות שהן רוצות להציג את חיילי צה"ל כפושעי מלחמה או מסתתרים תחת שמות של זכויות אדם אבל למעשה מעודדים טרור ואפילו לא מסתתרים, נותנים לפעמים שמות של טרוריסטים לעמותות הללו. אז אני דיברתי עם כמה אנשים, פגשתי שם את ידידי ראש ממשלת דנמרק, הוא הלך ופעל ועשה את זה. פגשתי שם אחרים שפועלים, כן, זה צעד, צעד, זה לוקח זמן, לוקח זמן, אז אנחנו עושים את זה. אתה יודע, אני ישבתי שם עם, שוב, עם מנהיגים, אז אמרתי, יש שפה בינלאומית, נניח, לינגואה פרנקה, אנגלית, אם כי דיברתי שם לא מעט צרפתית, מסתבר שלא שכחתי כל כך, עד כדי כך, כמו שחשבתי, אחרי 50 שנה יותר מאוחר, כן? אבל יש גם לינגואה פרנקה, חשבתי, של סימנים, אתה יודע, סימנים. למשל, אבל זה לא נכון, למשל, מה זה אומר לך, הדבר הזה? זה אומר לך, אמרתי זה בערבית, כן? שווי שווי, כן? שווי שווי. אז האפריקנים כמובן מכירים את זה. את ה, לפחות את המונח שווי שווי. ויש את המושג הזה, ככה, נכון? מה זה אומר לך? מהר, נכון? ככה, דיברנו על שפת הסימנים, כן? אז אני אגיד לך, אני רוצה את זה מהר, אבל אני עושה את זה גם צעד צעד, צעד צעד. ואני הולך למדינות השונות, אגב, לא רק למזרח אירופה, לא רק לבלטיות ולבלקניות ולווישגרד שיבואו לארץ. גדעון, תודה רבה, אנחנו צריכים להמשיך. לא, אני הולך גם למערביות, אני אומר, אין שום הבדל. מי שתומך בדמוקרטיה, מי שתומך בזכויות אדם, מי שתומך בנאורות, לא יכול לתמוך באותם גופים, גופים שבאים פשוט להכחיד את מדינת ישראל בטענות כאלה ואחרות, טענות סרק. ומאיימים על צה"ל ועל הכושר שלנו להגן על עצמנו, על זכות ההגנה העצמית שלנו וכדומה. אתם לא יכולים להתייצב עם זה. אז אני אומר את זה, אני אומר לך, אני אומר את זה מעל במות, ואני אומר את זה בשיחות פרטיות, ואני אומר את זה מול האיחוד האירופי, ואני אמשיך להגיד את זה, כי זה הדבר הנכון לעשות. אני משנה את המדיניות, משנה את זה. אגב, בשבוע הבא, אם אני טועה, יבואו מנהיגי יוון וטורקיה, סליחה, אני גם שר החוץ. יוון וקפריסין לבאר שבע, לכנס, כינוס שיעסוק בין השאר בסייבר, ואחר כך יבואו, 20 בדצמבר יבואו, קפריסין ויוון, אבל גם מדינות וישגרד, כן? וישגרד. ועוד היד נטויה, אתם תראו את זה. ראש הממשלה. ברק, אנחנו ניקח שאלה אחרונה בעברית, ואחר כך ניקח כמה שאלות באנגלית, ו...
לא מעכבים, אבל יש לנו את הטקס הזה. יש לנו את הטקס הזה. עכשיו הם הוזמנו וגם הם צריכים להגיע. נכון. ראש הממשלה. שאלה אחרונה בעברית. כן. ברשותך שני נושאים. קודם כל, יש בחברון כוח משקיפים בינלאומי שנקרא TFTI-PH, אתה מכיר אותו. המשקיפים שלו בשני מקרים תקפו ישראלים. אנחנו הבוקר פרסמנו עדות מבפנים של הגזבר שם על מעשה שחיתות והונאה. האם תאריך את המנדט של הכוח הזה בתחילת השנה? זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אם הזכרנו עמותות, מה עומד לקרות עם מועצת הפליטים הנורווגית, שגם לגביה, אני יודע שאתה טיפלת ועסקת בזה, האם אתה מתכוון לשנות, אולי להפסיק את הפעילות שלה בישראל? כן, לגבי טיפה, כוח המשקיפים בחברון, היה שם כבר מקרה אחד שראינו אותו, ראינו אותו מוקלט, מוסרט, של אחד מהאנשים שלהם שדקר בעצם חיבל ברכוש ישראלי וכו'. ואני הוריתי לסלק אותו, לדעתי הוא סולק, הוא סולק כבר. ולגבי המשך טיפה בכלל, תתקבל החלטה עד סוף דצמבר. לגבי השאלה שלך על הקרן הנורווגית, אנחנו פנינו בעניינים האלה, אני גם ראיתי את ראש ממשלת נורווגיה, אבל לא יצא לנו לדבר, אז ביקשתי, אמרתי שאני חושב שחשוב שאנחנו נדבר בכמה וכמה נושאים, וזה יהיה אחד מהם. יש גם נושאים חיוביים מאוד עם נורווגיה, אני חייב להגיד לך. הרבה נושאים חשובים. אנחנו נעבור לשאלות באנגלית. טובה לזרוב, ג'רוזלם פוסט. Yes, sorry, two questions. Given how supportive Trump has been to Israel, and particularly with regard to settlement building, is the climate right now to start building an E1? And this, my second question is, with regard to Hamas, you've really described a catch-22 situation where you can't come to a long-term agreement with him, you don't want a needless war, you're paying humanitarian aid, which only supports them. What's the end of this story? How do we actually get out of the situation with Hamas if it's neither war nor a long-term agreement? Well, I think you know that as a result of court decisions, we did establish a new community. One of them is already undergoing. That's one thing. As far as... תגיד את השם. עמיחי. Yeah. You're talking about E1 or you're talking about new community? But, well, I'll tell you. I think there are multiple considerations, okay? And I think that we're doing the right thing for the state of Israel and for the land of Israel. Now, as far as your second question, which... dealt with Hamas. Well, I think I answered that. I think I answered that. Look, Hamas is not about to accept the Jewish state. By the way, if it did, then there is a solution, there is a vision, there are many possibilities that I think are available. But it starts with that. You know, if your enemy wants to destroy you, then what can you talk about? The method of your annihilation. You can talk about bringing back prisoners or bringing back our fallen soldiers. That you can do. You can talk about humanitarian arrangements. You can do, but you can't have a political resolution with those who are committed to your dissolution, to your destruction. That's absurd. So that's the situation. Now, that's true not only of Hamas. You know, I ask. Let me reverse the question and ask the world. The world. Here's a regime. Iran that wants our destruction. They repeat it more often than Hamas. So what's the world doing with them? What are they making deals with them? I asked that question. In fact, I faced the entire world, all the great powers, quite a few of opposition in my own country. I said, how can you make deals that effectively pave the highway for future nuclear arsenal within a few years and give them billions of dollars with which they can build their empire of aggression and terror? And we just uncovered two of their terror efforts here on the soil of Europe. How can you make this deal with them? How? So, you know, you ask me about Hamas. I don't make a deal with them.
I do the minimal things that are necessary to maintain our security and to prevent the collapse of the humanitarian situation of the 2 million Palestinians who are held hostage by this this Hamas, this terrorist organization. But countries go out of their way to help Iran. Should address is not to me, but to the those in the international community who continue to uphold these arrangements with Iran. Yeah. Jonathan Frezinger, Bloomberg. You surprised lots of us by turning up last month with the Sultan of Oman. Can you describe in some detail what you see as the prospects for Israeli business in Saudi Arabia and the Persian Gulf? And I'm talking about real projects and deals. And also, another question is, can you do that? Can Israeli business operate openly in the Gulf without your signing an agreement with the Palestinians? Can it or does it? What do you think the answer is? I'm asking you. Well, but this is a, this is a Jewish press conference. I'm asking you back. I'll say no. Well, what do you say? I'd say that there are many ways to skin this cat. Many ways. Okay? But obviously it would be the fact that this taboo is being broken. That is that Arab states are saying we know how recalcitrant Palestinian politics are. They know, and you know too. I mean, anybody who looks at it objectively understands one half of the Palestinian people is held hostage by radical Islamists, and the other half doesn't really stand up to them or has its own, dysfunctionalities in their politics, okay? So to blame Israel for the fact that they, are unable or unwilling to come to the table or don't want us anywhere near the table, don't want us walking on the face of the earth, is absurd. Arab countries understand that. Arab governments understand that. They want the benefit of cooperating with Israel. הם רוצים את זה. מדינות ערב רוצות את שיתוף הפעולה עם ישראל, מעריצות את ישראל, מעריצות אותנו על הטכנולוגיה שלנו, על היכולות שלנו, על הכלכלה שלנו. והם רוצים גם לבנות את הכלכלות שלהם, אז הם בוודאי רוצים את שיתוף הפעולה הזה. Do you understand what I'm saying? Yeah. Okay, good. So, yeah. So there is a great thirst for in every field. Water, health, what? How about water? That's very tangible. Water, energy, health, agriculture. And doing it openly? Well, why blow their cover? שאלה אחרונה, ברק, לא, סליחה, ברק, ברק, סליחה. אלי אוכברג, ה-24. In the aftermath of the midterms, some suggested your policies in recent years somewhat undermined the bipartisan nature of the Israeli-American relationship. Do you seek to reestablish ties with the Democratic Party? Do you even think it's necessary? And in this respect, are you satisfied with the current administration's condemnations of anti-Semitism as a whole, particularly in light of the recent events? Is it hard, the rhetoric, is it harsh enough that actions are determined enough? I don't have to reestablish relations because they're there and they're excellent. I called leaders from both parties in the aftermath of the midterms. I called Chuck Schumer, whom I've known, 30 years at least. He was a close friend. I called him up and I called Mitch McConnell, whom I've known 20 years or perhaps more. I called two personal friends, one Senator Bob Menendez of New Jersey, who was a tremendous champion in the, a Democrat who fought the Iran deal, and I congratulated him. And I called Ted Cruz, who's been a champion of Israel from the other side, and I congratulated him, and I'll talk to more. I think this is important. Yes, I think the bipartisan support for Israel is critically important, and I do everything that I can to maintain it and even expand it. And we'll
we'll see more of that as time goes on. תודה רבה. No, as for the anti-Semitism. No, she asked about anti-Semitism. Thank you, sir. Daphna, סליחה, לא. He's still answering my question. He's still answering my question, though. One at a time. You asked about anti-Semitism. You asked about, first of all, there is a great issue of anti-Semitism. Okay? And I spoke to Angela Merkel now. דיברתי איתה עכשיו, בארוחת צהריים. דיברתי איתה על הנאום החשוב, האמירות שלה, שהיא אמרה בגרמניה, זה דברים מאוד חשובים. אני חושב שהיא מטיבה להבין כמה הדבר הזה הוא אבסורדי, שבתחילת המאה ה-21, או בתחילת העשור השלישי של המאה ה-21, אם יש לך כאן בית כנסת או בית ספר יהודי, אתה צריך לשים עליו הבטחה. זה אומר משהו, היא עירה כאן דבר מאוד, שמה זרקור על תופעה מאוד מדהיגה. האנטישמיות לא דואכת. פה היא גדלה בכמה? ב-69% אמרו, משהו כזה. 69% בשנה האחרונה. התופעה הזאת קיימת גם, לצערי, קיימת גם בארצות הברית. אני לא יודע אם זה גידול זהה, אני לא יודע אם זה גידול, אבל אני יודע שכשנרצחים יהודים בבית כנסת על ידי מישהו שאומר מוות ליהודים, זה אומר משהו, זה לא קרה עד היום, וזה דבר שהוא בוודאי מאוד מאוד מטריד. ואני חושב שמה שנדרש זה שמנהיגים באמת יתייצבו. אני לא יכול להגיד מילה על ההתייצבות של המנהיגים, אני מדבר על מרקל, או אני מדבר על מקרון, אני מדבר על טראמפ, שאמר שמי שבא להשמיד את היהודים, אנחנו נשמיד אותו. אמירה שלא שמעתי ממנהיגים, זה חשוב. אבל אני לא רוצה שתטעו, תראו, אבי היה היסטוריון, אני חושב שהיסטוריון גדול, והוא כתב למעשה בספר שלו על מקורות האינקוויזיציה, הוא כתב על מקורות האנטישמיות, והתופעה הזאת היא איתנו כבר 2500 שנה. האנטישמיות כדוקטרינה התחילה במצרים עם הקולוניה היהודית של בעצם של שכירי חרב יהודים באי הפילים, כמו שקוראים לזה. אפשר לעקוב אחרי ההתפתחות האידאית, אם אפשר לקרוא לזה כך, של האנטישמיות מאז. זו מחלה כרונית, והיא לא עומדת להיעלם כנראה, וצריך להילחם בה כל הזמן, גם רטורית. אני מנסה להביא קצת פרספקטיבה לנושא הזה. הפרספקטיבה שלי אומרת לי, כשאני פה בפריז, 100 שנים, אחרי המלחמה הזאת שהכשירה את האנטישמיות הגדולה. אני פה בפריז, כמו שאמרתי לאחד מהאנשים שישבו לידי, אמרתי, זה המקום שבו המשה המודרני שלנו ישב פה וראה קצין צרפתי מואשם, האשמת סרק על בגידה, כן? והוא הבין שאם זה קורה בצרפת, אז הוא הבין כבר שיהדות אירופה תושמד, כך הוא אמר. הוא דיבר על זה 33 פעמים, נדמה לי, לא ספרתי במדויק, למעלה מ-30 פעם. חזה את השואה, ולכן הוא הבין שבסוף המענה האמיתי לבעיית שנאת היהודים זה היכולת של היהודים להגן על עצמם בכוחות עצמם. סליחה שאני חוזר על עצמי, אבל זה רעיון שהוא העלה. הוא דיבר על מדינה יהודית ואמרו אתה משוגע, הוא דיבר על צבא יהודי ואמרו אתה משוגע. הוא לא היה משוגע, היה בו כוח נבואי כביר, אבל נבואי לא במובן ההוזה, אלא במובן של היכולת לחדור לעומקם של דברים, למהות של הדברים. וזה מה ש... זו ההגנה האמיתית שיש לנו. בסופו של דבר, זה נמשך כבר 2500 שנה, ואין איש יכול לומר כמה זמן זה יימשך. אולי זה יימשך ככל שיש יהודים, אבל אנחנו מגלים גם שיש אנטישמיות במקומות שאין יהודים. ולכן ההגנה האמיתית זה גם הניסיון להנחיל לאנושות ערכים אוניברסליים, אבל זה קודם כל היכולת של היהודים להגן על עצמם. באופן פרטיקולרי, אם אין לך את זה, שום דבר לא יעזור לך. שום דבר לא יעזור לך. ולכן, זה מה שמנחה אותי. בכל מה שאני עושה, איך להבטיח את העתיד היהודי, קודם כל על ביצור מדינת היהודים, ושנית, איך לשמר את הקשר עם תפוצות ישראל, דבר שהכנסתי. שום ראש ממשלה לא היה מוכן להכניס, בן גוריון התנגד באופן טוטלי, להכניס התייחסות לתפוצות של העם היהודי. לספר החוקים שלנו, אנחנו הכנסנו את זה, אני הכנסתי את זה, לחוק הלאום. חוק הלאום. משום שאני רואה את השליחות הזאת, קודם כל בקשר לתפוצות, אבל אני רואה עוד דבר. ואני רואה גם את הצורך לדבר עם
המנהיגים השונים ולהסביר להם שמה שמתחיל כאנטישמיות בסוף מתפשט לכולם. אני מאוד מודה לכם. תודה רבה. תודה רבה. אתם מוזמנים. תודה רבה.